שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום ראשון, שבוע טוב, ה-18 בספטמבר 2016. יום עם הרבה מאוד אנרגיות ולא מעט יצרים, מתחיל עם מרובה לפלוטו וירח בתלה על הבוקר. זמן לא להיות דרמטי מדי, להבין שהצ'קרות התחתונות שלנו עובדות חזק בזמן הזה, וכן, יש לנו קצת גפן בתמונה, נכנס לנו הגפן בתמונה, אבל אתם חייבים לראות איזה ענבים יפים צומחים לי פה. בוא ניקח אתכם לענבים רגע, תראו איזה יופי, נכון? אז הקיצר, היום הזה מתחיל עם לא מעט יצרים ולא מעט אנרגיות, רק לא להיות דרמטי מדי, אפשר לנצל את זה כדי לקחת דברים קדימה בעבודה. המשך היום הוא יחסית די רגוע, וזה יום שיכול ללכת לשני כיוונים. הוא יכול להיות טוב מאוד כדי לרוץ קדימה, כדי לסדר דברים, כדי לקדם עניינים, כדי להשתמש באנרגיה הזאת שיש באוויר לכל הדברים שלא היה לנו כוח אליהם. אבל בערב, מהשעה 9 במיוחד, אבל גם כבר לפני כמה שעות, חשוב מאוד שלא נהיה יותר מדי בטוחים בעצמנו, חשוב מאוד שלא נהיה יותר מדי אסרטיביים, חשוב מאוד שלא נהיה יותר מדי מלאים בעצמנו, שנדע להתפשר ושנבין שהרצונות שלנו יכולים לעמוד בניגוד לרצונות של אנשים אחרים שחשוב לנו מהם, וכדאי לנו להיות רגישים אליהם. היום בערב יש משולש למרס, צמידות לאורנוס ומולות לוונוס. אז כל העניין של מערכות יחסים והרצונות של אנשים אחרים מול שלנו יכול לעלות על הפרק. עד כאן להיום, שיהיה לנו שבוע מצוין, ומי שרוצה או רוצה ללמוד איתי אסטרולוגיה התפתחותית, ב-31 לאוקטובר נפתח מחזור חדש, ואני אשמח לשמוע מכם כל הפרטים בשקופית בסיום הסרטון. שבוע טוב ולהתראות.